שלום לכולם, אני גלי בת חורין בערוץ טוב, ונמצאים איתי כאן באולפן האורחים הנכבדים. תכף הם יגלו מי אנחנו. מלאך המוות, שהוא גיא לוי ומושיק קוברסקי, ולרגל פורים החלטנו להפוך את היוצרות. הפעם אנחנו, צוות המומחים של משפטי האלפים, הוא זה שישאל אתכם שאלות, ואתם, הצופים בבית, תצטרכו לענות על התשובות. אנחנו בטוחים שאתם תעשו את זה בצורה מצוינת. פשוט תכתבו ביוטיוב את התשובה שלכם, מספיק א', ב', ג' או ד', ומישהו מסמן לי משהו ואני לא מבינה. לדבר על המצלמה. אתם תענו על השאלות, אם תרצו תשימו לב שתיתנו את השמות שלכם, הראשון שיענה נכונה בכל שאלה, אנחנו נקרא את שמו. אז מוכנים? מתחילים. שאלה ראשונה בבקשה. אוקיי, מי אמר למי? מתי אפשר לדעת שמה שאדוני אומר, חושב, סבור, כותב, זה נכון ומתי לא נכון? אדוני יכול לתת סימנים? ותשובתכם? מה אתם אומרים, ידעו לענות? אני חושב שכן, זאת שאלה קלה של התחלה, שעכשיו ידעו לענות עליה, אבל השאלות הולכות ונהיות קשות יותר ויותר במהלך הדרך. אבל תחשבי את זה, לפני שנה וחצי קרה אירוע. הזמן רץ. אני חושבת שזה, מי ששמע את זה, זה פשוט אירוע בלתי נשכח. נכון. עכשיו, מה שנגיד בינתיים עד שהם יענו, זה שאתם צופים בבית, יודעים שאתם יכולים להשתתף בחידון הזה ומתמצאים בו, בזכות כמה אנשים שאחרת, פשוט אי אפשר היה לדעת את זה. אז קודם כל, אבי וייס שאמר לנו לפני שהתחיל המשפט, בדיוק מה הולך לקרות, וכנרת בראשי וחבריה באולפן, שבלעדיהם באמת כל אחד מכם היה משתתף עכשיו בהפגנות המשובשים. ועדי סבא. טוב, יש לנו תשובה ראשונה. פרויקט 315, כן, נו. מה התשובה אתם אומרים בזה? השופט לניר חפץ זו תשובה לא נכונה. השופט לניר חפץ זו תשובה לא נכונה. אז תשארו רק שלוש אפשרויות נוספות. נכון מאוד. מי אמר את התשובה הזאת? השופט ברעם לאילן ישוע, לאה, אהרון פוקס. נכון, אהרון פוקס ענה ראשון. אהרון פוקס, השופט ברעם לישוע. רגע, אני אוריד את ה... תודה רבה לאה. אינומה שלי. השופט ברעם בעצם, אחרי שאילן ישוע שיקר פעם אחרי פעם, פעם אחרי פעם, על הדוכן, וכל פעם שהציגו בפניו ראיות, ואז הוא אמר, כאן לא התכוונתי, וכאן אני שיקרתי, וכאן רק ניסיתי להיות נחמד, וכאן הוא המשיך והמשיך. שיקרתי אבל אני לא שקרן. כן, שיקרתי ואני לא שקרן, זה לא בדיוק שקר, זה רק לא אמירת אמת. אז באיזשהו שלב השופט ברעם כבר התעצבן ואמר לו, האם אדוני יכול לתת לנו סימנים שנדע מתי הוא דובר אמת ומתי הוא דובר שקר. ואתה זוכר שלדעתי זה היה בהקשר של פתקה שהוא בעצמו כתב? זה אחת השאלות הבאות. תשכחו מזה למחוק מהפרוטוקול. אוקיי, שאלה הבאה. מוכנים? חבר'ה בקהל? אוקיי. כמה זמן המשיך אבי ברגר להיות מנכ"ל המשרד, משרד התקשורת, אחרי שנתניהו הפך לשר התקשורת? א', שבועיים כדי שישלים את התקנות, ב', כחצי שנה, ג', פותר מיד אחרי שיחת ההנחיה, ד', עד הבחירות. מה אתם אומרים? זו שאלה של ידע. זו שאלה של ידע, אכן. אז דרך אגב, אתם יודעים את זה, אבל החוקרים לא ידעו את זה. והעיתונאים לא יודעים את זה. העיתונאים לא יודעים את זה עד היום. מה שיודעים הם מסתירים. אבי ברגר לא יודע את זה. מי אומר? לאה אומרת חצי שנה. לאה אלופה. ולאה אלופה, לאה אכן צודקת. אני אגיד לכם רק בקצרה למה זה חשוב. כי אבי ברגר, לפי טענת כתב האישום, פוטר בסמוך לכך שנתניהו מונה לשר התקשורת, ולמעשה חצי שנה הוא החזיק אותו כמנכ״ל משרד, לא פיטר אותו ולא כלום, למרות שהוא היה שר התקשורת, בוודאי ובוודאי שגם אחרי הבחירות הוא לא פיטר אותו,
רק חודשיים אחר כך הוא הביא מנכ״ל חדש, אז בניגוד למה שהעיתונאים, עיתונאי החצר אומרים לכם. אז טוב, קודם כל גם אלמוגית ענתה נכון וגם חיים ברגבע ענה נכון, ועוד כדי לחדד אפילו את הנקודה הזו של מושיק, נתניהו יכול היה לפטר את אבי ברגר ביום שהוא נכנס לתפקיד. הוא ידע שיש בחירות, הוא השאיר את אבי ברגר בתפקיד עד אחרי הבחירות במשך חצי שנה. ורק אחרי שהוא ראה שהוא חוזר שוב לתפקיד שר התקשורת, אז הוא החליט למנות מנכ״ל משל עצמו, שיהיה איש אמונו וימשיך ללוות אותו, מה שמנוגד לגמרי למה שכתוב בכתב האישום. ואם ראיתם את אחת התשובות שם שדיברה על שבועיים, האם הוא נתן לו עוד שבועיים, זה בגלל שבאמת שם היה מקרה שהשר הקודם, גלעד ארדן, היה צריך להתקדם לתפקיד אחר, לתפקיד שר לביטחון פנים, אם אני לא טועה, ואז בעצם הוא ביקש מנתניהו עוד שבועיים להישאר בתפקיד כדי להשלים את תקנות השוק הסיטונאי, בעצם לקבע את המחירים לרעת בזק, ונתניהו אפשר לו את אותם שבועיים כדי לקבע את אותם מחירים לרעת בזק. אז אם נתניהו היה רוצה להטיב עם בזק, אולי היה מאפשר את זה, ולכן גם התשובה הזאת שהשבועיים נמצאת שם, אבל השבועיים האלה הם רק חלק מתוך כל הסיפור. וכל הכבוד על מוגית ו... מי זאת עוד איתה? לאה. אוקיי. וגם חיים ברגב. אנחנו עוברים לשאלה שלישית. אוקיי. על פי ניר חפץ, איזה חפץ היה איתן צפריר? א', מגנומטר. ב', עציץ. ג', סיגר. ד', בלוק צהוב. מה דעתכם? הם יפתרו את זה? כן, זה הקוראים שלנו, הצופים שלנו בהחלט היא... קלה קלות בשבילם. קלה קלות בשבילם. אצלנו... לאה ואלמוגית, ענו עציץ. כל הכבוד. לאה ואלמוגית, אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו לאולפן הפתוח בשבוע הבא. וסליחה, אחרי שיגמר הפגרה, אני לא צוחק, אנחנו באמת רוצים שתקפצו ושנכיר אתכם ושנראה מי אתם. אז כן, עציץ. עציץ, בואו נגיד רגע למה עציץ. איתן צפריר היה ראש המטה שנתניהו שם במשרד התקשורת כדי לייצג אותו שם. ובעצם ברגר, מי שהיה המנכ״ל, הפך אותו לעציץ. הוא לא נתן לו להיכנס לישיבות, הוא לא נתן לו להיכנס לפגישות, הוא מידר אותו מכל מידע, הסיר ממנו כל סמכות. ובעצם בכתב האישום כתוב שאיתן צפריר היה השלוח של נתניהו כדי... ידוע ארוכה. ידוע ארוכה של נתניהו במשרד התקשורת כדי להגשים את הדברים שהוא ביקש, ובעצם מסתבר שאבי ברגר המנכ״ל הפך אותו להציץ ולא נתן לו לבצע שום דבר, והוא לא היה לא ידוע ארוכה וגם לא אצבעו הקצרה. משה, אם אני לא טועה, נתניהו הציב אותו שם מלכתחילה מכיוון שהמתחרים של בזק התלוננו של... לא, הוא קיבל את תפקיד שר התקשורת עד הבחירות, ארדן עבר למשרד אחר. הוא צריך ראש מטה שיהיה נציגו, הוא לא מבקר במשרד התקשורת תדיר. אז זה דבר טבעי וככה עושים. אבל ראש המטה הזה כמעט לא יכול היה לעשות כלום, ברגר לא נתן. לכל שר יש הרי ראש מטה. יש לו ראש לשכה, יש לו ראש מטה. וראש המטה שלו הוא האיש מקצוע שאמור לתפעל מול המשרד שלו. ובמקרה הזה, אבי ברגר, מסיבותיו שלו שהתבררו אחר כך בבית המשפט עם עוד סיבות אחרות, פשוט הפך אותו להציץ, נטרל אותו ומנע ממנו לבצע את העבודה שלו. ואיתן צפריר לא נתן להם בחקירה במשטרה את מה שהם רצו. הם רצו שהוא יספר שנתניהו הנחה אותו לעשות א', ב', ג', הוא אמר לא היה ולא נברא. ולכן, למרות שהוא ברשימת עדי התביעה, הם לא רוצים להביא אותו להעיד. כן, הוא עוד שהם לא מאמינים, לא סומכים עליו. כן. אני רק מקווה שבחקירה אלמוגית כתבה. לא שמו עליו בדלי סיגריות כמו שעושים להציצים לפעמים. נכון, לימים גם יריב לוין גילה הציצים במשרד המשפטים. אלמוגית צודקת, הוא גילה שהם מצפים ממנו שהוא יהיה הציץ. הם מצפים ממנו שהוא יהיה הציץ. הם יעשו את העבודה, אתה השר, נבחרת, תיראה יפה, תצטלם, תבוא לתקסים, תגזור סרטים, אבל אל תתערב לנו בעבודה שלנו. זאת היא הגישה. גם במשרד לביטחון פנים, גם במשרד, בכל המשרדים. נכון, אל תפרה לנו לחתור תחתיך. נכון. אתה הזה שנבחרת, זה ממש נחמד, זה אפילו מצחיק, אבל כאילו, אל תפריע לנו לנהל את המדינה. וגם אנחנו רואים, בגלל זה היום את הזעזוע שאנחנו רואים ברחובות, הם פשוט בשוק, שלא הם מנהלים את המדינה. בצדק, זה מהפכה. מהפכה. טוב, נעבור לשאלה הבאה. מי אמר למי ומתי? אל תהסס לעזר בי ולסמס בכל שעה, מצידי 10 פעמים ביום, אתה הולך לעשות היסטוריה.
ובמיקום הזה ובנסיבות הללו תציל את עם ישראל. מי אתם חושבים אמר את זה? א', אלוביץ' לניר חפץ בפגישת הטנים והיין. ב', נתניהו לפילבר בשיחת המעקב. ג', אילן ישוע לבוז'י הרצוג בבחירות 2015. ד', אילן ישוע לנפתלי בנט בבחירות 2013. מה דעתכם? זה מתחיל להיות קשה, לא? לא, לא. אז עדיין החלק המשעשע. העניין הוא שאנחנו לא רוצים לעשות צחוק ממש, כי משפטי נתניה, משפטי תיקי האלפים זה דבר מאוד מאוד רציני. נכון. אבל החומרים שם הם מגוחכים. אין ספק, יש שם נקודות. רגע, אני לא רואה את זה עדיין. אלמוגית יהב, כרגיל, ענתה על זה שוב. התשובה, אני יכולה? לא, תעשה אתה. אוקיי, הפגישה, התשובה הנכונה היא אילן ישוע לבוז'י הרצוג, בחירות 2015, כשבעצם נטען אהרון פוקס ומי עוד? המיעוד וגם אהרון פוקס, גם הם תשובה נכונה. אז בעצם בניגוד למה שנטען, שנתניהו השתלט על וואלה, שוואלה עבד לטובת נתניהו, שוואלה היה עיתון שעזר לנתניהו לנצח את הבחירות, אתר שעזר לנתניהו לנצח את הבחירות ב-2015, המציאות הייתה הפוכה. חוץ מהבדיקות שאנחנו ב-315 עשינו ובדקנו וראינו שהיה אתר רעיל ומוטה לרעה ונגטיבי, באופן אובססיבי אפילו, כלפי נתניהו ובני המשפחה שלו, אנחנו רואים כאן את אילן ישוע, העורך הראשי של האתר, איך הוא מתחנף לבוז'י הרצוג, שהוא היה מועמד מול נתניהו בבחירות ב-2015, מטעם קדימה, איך הוא אומר לו שהוא יציל את המדינה, וכולם סומכים עליו, ושהוא ייתן לו את כל מה שהוא צריך, וכל מה שהוא יכול לבקש, הוא יקבל ממנו באתר וואלה, כדי לנצח בבחירות האלה. אתה תהיה הרצוג הגדול מכולם. אתה תהיה הרצוג הגדול מכולם, נכון, זה היה הציטוט שלו. עזבו שיש שם להתלקק... בוא נזכור רגע, שהעתיק השתנה מסיקור חיובי להיענות חריגה. עכשיו, בוז'י לא היה צריך לבקש, ההיענות הייתה מלכתחילה, לכן דווקא כשנתניהו ביקש, זאת היענות חריגה. מעצם זה שהם נהנו אולי פעם אחת לבקשה שלו. גם מה שהם נהנו, הבקשות היו טריוויאליות, בנאליות, כמו אירועי סיכום. זהירות, זה אחת השאלות. אז אנחנו נמשיך. אוקיי, שאלה הבאה. איזה מהסעיפים הבאים מופיעים בנספח א' של ה-315 לכתב האישום? א', הנה בבקשה. בקשה לגינוי מערכון פוגעני של אסף הראל על יוני נתניהו. זה היה הדבר הנורא הזה עם השלבת זולו? כן, עם השלבת זולו, כי יוני מת, כי יוני מת. לא רציתי להגיד את זה, יוני מת. כן. זה פשוט זוועה. איך אפשר לספר על זה? ב', סיקור עלייה של נתניהו ורעייתו לקברו של יוני נתניהו ביום האזכרה. ג', סיקור אירוע יום לציון 40 שנה למבצע יונתן בהשתתפות שלושה ראשי ממשלה. ד', סיקור בחירתה של שרה נתניהו כאשת השנה של פורבס תחת הכותרת חור שחור. היי, כל התשובות נכונות. זאת שאלה קרה. בוא נראה מי הזה, הראשון. יש לנו עדיין אנשים שכותבים לנו הציץ. לא, אבל זה נראה לי. הציץ זה נכון. אני מצביע כמו אלמוגית, כן. גיא רפאל, אתה עושה חכם. בתורת המשחקים, אם אתה תעקוב אחריה. רגע. חיים בר גבע אומר כל התשובות נכונות, אלקנה זלגמן אומר כל התשובות נכונות, פלורה חמים אומרת כל התשובות נכונות, ואו בוי אומר כל התשובות נכונות. אכן, כל התשובות נכונות. אתה רוצה... כן, רק נרגיש, המערכון הזה לא שודר בוואלה, כן, הוא שודר במקום אחר, אבל הבקשה הייתה לכתוב עליו ביקורת, כמו שעשו בהרבה מקומות אחרים, וזה נחשב לבקשה להיענות חריגה. כן, המערכון הזה, הביקש שיעלו אותו? לא, אני ממש נגד שיעלו אותו. זה ממש... כן, המערכון הזה... זה כאילו עבר את הטעם הטוב, עשה סיבוב נוסף, עבר אותו עוד פעם, ועבר אותו אחר כך גם מאחורה. אבל מה לנו כי נבין, המצב היום יותר גרוע בתגובות שלהם, מה שהם עושים. אבל זה היה משודר לדעתי בערוץ ראשי, נדמה לי זה היה בארץ נהדרת, זה פשוט היה הזוועה. הסתלבטו שם. לא, זה היה בתוכנית של אסף הראל, היה לו תוכנית לייט נייט בערוץ 10. הוא עשה שם את המערכון הזה, רואים שבט זולו כאלה עם איזה מין... בובה של איזה שור כזה, זה, הם רוקדים עם השור הזה, והם כתבו מילים,
קיוני מת, קיוני מת, עשו טקס מפגר באוגנדה, עלה כמה כסף שזה עלה, והם הכניסו שם את הסכום. כולם זעמו. כן, שודר בערוץ 10 הראשון. זה היה בתקופה שנתניהו נסע לאפריקה, לעשות נכון. כמה קשרים. לא, לא, לא. היה באותו זמן 40 שנה למבצע אנטבה. אוקיי. ובגלל שהיה 40 שנה למבצע אנטבה, היו טקסים שנערכו גם בארץ, ונערך טקס גם באוגנדה. ובגלל שנערך טקס באוגנדה, בזמן שהוא נמצא שם בטקס, יצא המערכון הזה מאות תלונות לרשות השנייה. הרשות השנייה, ערוץ 10, הורידו את המערכון מהאינטרנט, התנצלו, אסף הראל התנצל, כולם מתנצלים, רק אתר וואלה לא מוכן לפרסם שום דבר נגד המערכון הזה. בסוף, אחרי שפונים אליהם, כתבת הרכילות מוציאה כתבה שאומרת, אז הגולשים ברשת זועמים על המערכון של אסף הראל, שום גינוי שלהם, שום התייחסות שלהם, וזה נמצא בתוך כתב האישום, כענות חריגה. טוב, נעבור לשאלה הבאה. כן, תקרא אותה רגע. אני אקרא את השאלה הבאה. מה עשה שלמה פילבר בתאריך שבו היה אמור להיות בפגישת ההנחיה? זאת אומרת, פגישת ההנחיה לפי כתב האישום, התאריך שבה נטען שלפי כתב האישום הוא היה בפגישת ההנחיה, איפה הוא באמת היה? הוא נפגש עם נתניהו בלשכת שר התקשורת, הוא נפגש עם נתניהו בבית המלון בפגישת התאנים והיין, הוא נפגש עם נתניהו בלילה בפארק ברעננה, או שהוא בכלל היה בבת מצווה של אחייניתו בגוש עציון. אוקיי, מה אתה חושב? מה התשובה? אלקנה זלגמן, ענה ראשון, תשובה ד', היה בבת מצווה של אחייניתו בגוש עציון. בוא, אני אספר על זה. כן. מדובר על התאריך השמיני ליוני 2015, שלפי התביעה, לפי כתב האישום, הם לא קובעים את התאריך, הם קובעים מאוד בסמוך לכניסתו לתפקיד, כניסתו זה היה בשביעי, זה אמרו שזה היה או בשביעי או בשמיני. בשמיני ליוני הם טענו שכן, ובן צור כל הזמן אמר, אני אפרע את השטר, לא הייתה פגישת הנחיה. והוא הראה את כל האיכונים של אותו שבוע, מהשביעי עד 14, האיכונים וההודעות והיומנים, ושום דבר לא התאים, לא הייתה פגישה. ואז בשביל להגביר את האימפקט, הוא אמר, אבל איפה היית בשמיני יוני יום שני בערב? בוא אני אראה לך. ואז הוא שם תמונה על המסך של שלמה פילבר מצולם בבת מצווה של אחייניתו בגוש עציון, בשעה שלפי כתב התביעה, הוא אמור להיות בפגישה עם נתניהו. זה פשוט היה מדהים. טוב, אז חיים בר גבע הוא הראשון שענה על זה. מיהל אחריו הנוגן פלורה, אלקנה, עמיהוד, גיא רפאל, טוב, את זה כולם. בדרך אגב, אתם מוזמנים להפיץ את השידור החי ברשתות, אמנם תהיה יותר תחרות, אבל אנחנו ניתן לכולם. כן, אפשר לעבור לשאלה הבאה נראה לי? כן, חלמתי. אוקיי, מי היה החוקר שנפנף מול שאול אלוביץ' במגנומטר? הנה, שמגנומטר מופיע בשאלה ראשונה, אז הוא התפוצץ בשאלה השלישית. או השביעית. אוקיי, פולינה, לבדוק אם לא הסתיר טבעת נישואים. ב', שלומי חכמון על הגג בהפסקת אישון. ג', אורי קנר בחדר החקירות. ד', יריב עמיעד ברשות לניירות ערך. לא דורש ידע. גיא רפאל אומר אורי קנר, ולאה אומרת אורי קנר. עמיהוד אומר שלומי חכמון. ופלורה אומרת שלומי חכמון. טוב. מה התשובה? כמובן אורי קנר. הוא עד אמור לבוא להעיד. מה? תרים את הכל. בגלל זה אנחנו לא מכירים אותו. אנחנו עדיין לא מכירים אותו, מכירים אותו מהסיפורים. למה הוא הראה לשאול אלוביץ' המגנומטר? זה לא במסגרת של חשיפת טכנולוגיה חדשה. אלא הוא ניסה להסביר לשאול אלוביץ' מה יהיה גורלו אם הוא לא ייתן להם את הגרסה שהם רוצים. הוא יגמור כמו שומר בסופר. ואז הוא הלך לחדר הסמוך והביא מגנומטר ודיבר אליו במבטא רוסי. פותח תיק בבקשה. גם טעם טוב, גם קולטורה. לא גזענות. בן אדם שיכול להיות האבא שלו. כן, אז דרך אגב, מה הקטע עם הפסקת האישון? שלומי חכמון, שהעיד השבוע, הוא היה לוקח את פילבר לגג להפסקות אישון. הוא אישן, פילבר לא, אבל ואז ככה, מדברים בלי פרוטוקול, בלי צילומים, אפשר להגיד מה שרוצים. אבל כן, אנחנו, אורי קנר, בקטע של הדבר הזה, אני רוצה להדגיש את הנקודה אותי.
הרי לא היה כאן אלמנט של באמת להעביר איזשהו מסר, לא היה כאן אלמנט של לחץ, היה כאן אלמנט של השפלה. עומד מולך בן אדם שמתקרב לגיל ה-70, שעשה דבר או שתיים בחייו, הבעלים של בזק, הבעלים של יס, הבעלים של פלאפון, הבעלים של חברת חלל, עשה כנראה קצת יותר ממך. ואתה מכניס אותו למעצר, אחרי שלקחתם לו את התכשיטים, את הטבעות מהידיים ואת העגילים מהאוזניים של אשתו, ועשיתם להם חילוט לא מאושר, ועצרתם את הבן שלו ועשיתם לו תרגיל, כל הדברים האלה, ואתם פשוט מנסים לשבור את רוחו על ידי השפלה. לקחת את האיש הזה, ולקחת, לבוא לו עם מגנומטר, ולדבר איתו כביכול במבטא רוסי בצורה גזענית ומכוערת, ולהגיד לו, פותח תיק בבקשה, כי ככה אתה תסיים את חייך כשומר בקניון. אני לא יודע, האנשים האלה בחוץ מדברים איתנו על דמוקרטיה ושלטון החוק, והם אלה שמגנים על זכויות האזרח וזכויות הפרט, הם ממש חוששים לזכויות האזרח והפרט. אבל אנחנו כאן שנתיים נמצאים במשפט שנחשפות בפנינו כל הזוועות האנושיות. כל הזוועות האנושיות נחשפות בפנינו יום אחרי יום, והאנשים האלה סותמים את הפה, מה זה סותמים את הפה? הם רצים להגן על יד בן ארי, הם רצים להגן על שי ניצן. הם, כמו עכשיו עם הספרייה הזאת, הרי איך שי ניצן הגיע לספרייה? הם מדברים שאנחנו רוצים כרגע למנות אנשים חדשים בספרייה? איך שי ניצן הגיע לספרייה? אתם שוכחים? היה מודעה בעיתון, דרוש מנהל תוכן? דרך אגב, שי ניצן, שמו התחיל לעלות בחקירות החל מחכמון. וכנראה כאילו עד כמה שניסו לא לעלות שמות של אנשי פרקליטות, אז זה בסוף נחשף. עוד לא מספיק. עכשיו, מה שצריך להדגיש אולי, זה שכמו בפורים, שאנחנו לועגים לסבלו של המן, אז יש כאלה שבאמת כל כך שונאים את נתניהו, שכל דבר שקרה בסביבות המשפט שלו, זה מעורר להם רצון לחגוג עם רעשנים, אבל צריך להבין, יום אחד נתניהו ילך, כך או אחרת, הוא יעזוב את השליחות הציבורית שלו, ואנחנו נשאר כולנו תקועים בדיוק עם אותה משטרה נפשעת, עם אותה פרקליטות שקרנית, עם אותם אנשים שירדפו כל אחד מאיתנו, גם אתכם, גם את אלה ששמחים עכשיו שהרשעים עושים בשבילם את העבודה. תחשבו על זה. אוקיי, שאלה הבאה. שאלה הבאה, בואו תעלו. אתם רוצים להעלות את גליקמן לקו? אולי הוא יענה לנו? אני רואה פשוט את הסטיקר עם השם שלו. אתם רוצים להעלות את גליקמן לקו? נשאל אותו כמה שאלות, נראה אם הוא יודע. עמיוד אומר, אלוביץ' היחידי שלא נכנע למערכת, עמד על שלו, כי שאין לו מה לתת, ונכון, אלוביץ' עבר. צריך לקרוא במגזין עכשיו 14, כתבה אדי סאבו לפני חודש, את כל מסכת העינויים שעבר אלוביץ' ועמד בהם. פשוט זה אחד האנשים, לדעתי, שצריך להצדיע להם, לתת להם פרס ישראל, לפחות על עמידה, על יושרה, בלי שום קשר לשירות שהוא עשה. אפשר עוד פעם את השאלה? אוקיי. איך קראו לחנות הסיגרים של קוקי? אחד, א', קוקילנד, ב', קבינט, ג', עולם הסיגר, ד', פרלמנט. טוב, אז הראשונים, אז הראשון, גיא רפאלי ענה תשובה לא נכונה, קוקילנד. כן. קוקילנד זה נשמע כמו חנות יותר של עוגיות. גם קוקילנד נשמע כמו איזה קפלצת. אבל מיד אחר כך, אלמוגית כמובן ראשונה, לאה, חיים, מרקו. כולם קבינט, זאת התשובה הנכונה כמובן. וכל הכבוד לכם, אני רק רוצה להגיד לכם שאני לא יודעת את התשובה הזאת. הסיבה למה החנות הזאת חשובה, תבינו, הייתה להם בעיה, הם טענו שמילצ'ן סיפק לנתניהו סיגרים משנת 2011-2016. עכשיו, היה להם קבלות שמילצ'ן קנה סיגרים לעצמו בשנים 14-15-16, ב-12-13 לא היה קבלות. היא אמרה שהיא קנתה את זה בחנות, במזומן. אז במקום לספק קבלות, פשוט הושיבו אותה, את הדס קליין, והחוקרים עשו איתה סחר מחר. אז מה את אומרת, היה כאן 40 אלף, 50 אלף, אולי 70 אלף, שמעת לא פחות, לא יותר. זה הכי מצחיק של אלי ציפורי אי פעם. כן. אפשר להעלות אותו רגע? לא, לא עכשיו, זה כך, זה אחר כך. אבל זה פשוט הפרה של כל דיני הראיות, והמצאה גסה. שהגלו את זה לסכום של 70 אלף, וכל מה שמילצ'ן קנה שם, לטענתם, הלך גם לנתניהו. זה פשוט עזוי. עכשיו, דרך אגב, נקודה שחשוב לשים אליה לב בנושא של הסיגרים. עד היום, לכל מי שצופה בנו ולא מכיר את העובדות, עד היום לא הוצגה ולו הוכחה אחת לסכומים או לכמויות של הסיגרים או השמפניות לטענתם,
שהועברו לידי משפחת נתניהו. כל מה שהמשטרה השיגה עד עצם היום הזה, זה בעצם את הקבלות שבו, שמראות שמילצ'ן ופאקר קנו סיגרים ושמפניות. עכשיו, כמה מתוכם הגיעו לנתניהו, לנתניהו ולמשפחתו? זה לפי הערכות של הדס קליין. וכשהדס קליין אומרת 95% מהסיגרים, אז רק אני אתייחס דקה אחת הנקודה הזאת, היא אומרת 90% מהסיגרים, ואז באו צוות ההגדה של נתניהו והתחילו לפרק את ה-95%. שואלים כמה סיגרים, איזה סוגים נתניהו מעשן? מתגלה שנתניהו מעשן שני סוגים. אבל כמה סוגים נרכשו שמה? 33 סוגים נרכשו סיגרים במשך השנים. זאת אומרת, 31 מהסוגים של הסיגרים צריכים כבר לפנות אותם משם. טוב, נשארנו עם שני סוגים של סיגרים. גם בשני הסוגים של הסיגרים האלה, יש סיגרים שנקנו בתפזורת ויש כאלה שנקנו בקופסאות. עכשיו שואלים, אתם פעם הבאתם לנתניהו סיגרים בתפזורת, בסקית, בודדים? לא, רק בקופסאות. זאת אומרת שכל הסיגרים שנקנו בתפזורת גם לא הלכו לנתניהו. ואז בודקים, ממשיכים ובודקים עוד שתי נקודות. נתניהו היה לו תקופות שהוא היה לו פעמיים בהתקפים של סינוסים. בתקופות של הסינוסים האלה הוא לא ישן במשך שנה. בודקים את הרכישות שלהם ומגלים שגם בתקופה שנתניהו לא ישן, ואין ספק שהוא לא קיבל מהם באותה תקופה סיגרים, אין ספק שהוא לא קיבל מהם סיגרים, הם המשיכו ורכשו את אותם שני סוגים של סיגרים שכביכול הלכו לנתניהו. וגם כשהתחילה החקירה ואז הוא לא קיבל מהם לא סיגר ולא סיגריה ולא מסטיק בובו אפילו, והם עדיין המשיכו וקנו את אותם שני סוגים של סיגרים. אז לכן הסיפור הזה של ה-95% הוא מצוץ מהאצבע, אין לו שום היגיון. העובדים שלהם מתארים את זה שהם היו מעשנים שם סיגרים. פשוט מופרך לחלוטין. אז קליין הייתה מעשן סיגרים. אז רגע, יש לי שאלה על הפאנל המומחים. זו שאלה ספונטנית. המילה אפישיאנדו הופיעה באיזשהו שלב. כן, יש מגזין שנקרא סיגר אפישיאנדו, שמילצ'ן מופיע על הכריכה שלו, מכיוון שהוא ידוע בעולם כחובב סיגרים מושלם. לא, כי הדס קליין אמרה שלמילצ'ן, חוץ מנתניהו, אין לו קשר לסיגרים. זה מה שהיא אמרה, חוץ מזה שהוא דואג לנתניהו, אין לו קשר לסיגרים. אבל אז הראו בטקס שעשו חיים, פרס חיים שעשו למילצ'ן. בהוליווד. בהוליווד. אז שהמנחה, במקום לתת לו את הפסל, נותן לו סיגר ואומר לו על תרומתך הרבה לתעשיית הסיגרים האמריקאית. ואז מציגים את המגזין הגדול ביותר בעולם שעוסק בתחום הסיגרים, עם מילצ'ן מרוח על השער שלו. אבל אין לו קשר, והסיגרים היחידים זה הוא קנה רק בשביל נתניהו, הוא בכלל לא יודע מה זה. כן. אוקיי, שאלה הבאה. מי נחשב או נחשבה לזיכרון הארגוני של תיק 4000? א', ליאת בן-ארי, ב', יהודית תירוש, ג', הדס קליין, ד', פולינה. יש לה שם משפחה לפולינה? ודאי. גוזמן קריב. טוב, אז קודם כל, אלי עונה תשובה לא נכונה. מה עונה? הוא עונה תשובה א', שזה ליאת בן-ארי, אבל כרגיל שלנו אלמוגית, לאה, חיים, כולם אומרים פולינה כאן והמיוד, כל הכבוד לכם. אז רוצה להגיד כמה מילים? כן, בקצרה, לא שווה הרבה. חוקרת פולינה גוזמן קריב, חוקרת ברשות לניירות ערך, נחשבה לחוקרת מבטיחה, ואותה הגדירו כזיכרון הארגוני של תיק 4000. ראינו על דוכן העדים שמה לעשות, הזיכרון קצת חלש כאשר הוא מגיע לנושאים הרגולטוריים, ויש הרבה דברים שהיא לא יודעת ולא שולטת בהם. אבל כלפי החוקרים בלאב, שלא ידעו ממש כלום, היא כנראה הייתה אורים ותומים. הגאון. אבל דרך אגב, אני זוכרת בחקירה, שכמעט על כל דבר היא אמרה לא זוכרת, אז איך את הזיכרון הארגוני? כן, מה שהם דרשו מהחוקרים, שהם יזכרו דברים אחרי 5 שנים, הם לא זוכרים בעצמם. כן. וזה אחרי שהם עושים רענונים, ויש להם את כל החומרים לפניהם, והכל פתוח לפניהם. אני חושבת שהיא זוכרת. אבל אני אגיד לכם, יתם, זה פשוט, אנחנו ראינו את זה בחקירה האחרונה של חכמון. הייתה שם שיטה. בניהול של הדבר הייתה שיטה. הם שלחו כל אחד לבצע תפקיד קטן בלי שהוא יודע מה קורה מסביב. שלומי חכמון הלך לבצע את העבודה שלו כי הוא חשב שזאת העבודה שלו. הוא, כמו שהוא אמר בעדות שלו, הוא לא ידע שאף אחד לא בדק את וואלה. הוא מידור. לא ידע שאף אחד לא בדק את הרגולציה. הוא לא ידע שאף לא, אחד לא בדק הקטע, את... הקטע הוא כן, הוא ידע, אמרו לו, בטח בדקנו את הרגולציה. בטח בדקנו איכונים. בטח בדקנו את היומנים, רק שכחו להגיד לו שהם בדקו ולא מצאו שם שום נכון, דבר. נכון, שמצאו את התוצאות ההפוכות. הם מצאו באיכונים שלא הייתה פגישה,
הם מצאו ברישומים שלא הייתה פגישה, הם בבדיקה של אתר וואלה שלא היה סיקור רועד, את הדברים האלה. לפחות יאמר לזכותו שהיה לו את ההגינות להגיד על דוכן העדים שזה היה מאוד לא תקין, כל הדברים האלה. נכון. אחד הבודדים. נכון. שאלה הבאה. שאלה הבאה, בוא נעלה אותה, אוקיי? אנחנו כבר בעשר. איפה הוא עברו החשבוניות של מילצ'ן לחוקר יחה? אוקיי, הבנתי. א', בחניון המרינה בהרצליה, ב', במשרדי להב 433 בלוד, ג', בחניון בפארק רעננה, ד', בחדר במלון רויאל ביץ'. הכנסתם כאן כמה הטעיות. כן, אין לי תשובה לא נכונה. זה לא היה במשרדי להב. תשובה ב', זה לא היה במשרדי להב. זה אולי התשובה שזה היה... זה התשובה שהייתה צריכה להיות, כי ברגע שיש חקירה ורוצים שמישהו יביא את המסמכים, כן, לאה אומרת רעננה, גיא אומר להב, אז לא. התשובה הנכונה היא כן, ג' בחניון בפארק רעננה, אבל זה קצת מוזר, אם שואלים אותי, מדוע חוקר משטרה צריך לפגוש נחקר בפארק רעננה ולקבל ממנו חקירות שם? חשבוניות. לקבל ממנו מסמכים ולקבל ממנו ראיות ודברים שכביעו חומרי חקירה, לקבל אותם בפארק ברעננה, למה לא בלהב 433. אנחנו גילינו במערך המשפט שהיה להם צווים לכל הדברים האלה, והמשטרה לא מימשה את הצווים. היא לא הלכה ולא בדקה ולא חקרה ולא משכה את החומרים, אלא אפשרה לאדס קליין לברור את החומרים, להכין את החומרים איך שהיא רוצה אותם, ולהגיש להם את החומרים במקום נסתר, לא בלהב 433, במקום נסתר, בפארק ברעננה, כמו גנבים במהלך הלילה. לא, אני חושבת שנראה לי שהם בנו לסיפור, כאילו איזושהי גיבורת חסמבה, שהכל תלוי בה, ובנו לה איזשהו סיפור רגול, וליבו כל הזמן את המציאות המדומה הזאת סביבה. אנחנו נדע אחרי הפגרה, הנה, נתן לכם ספוילר, עומד לחזור החוקר הראשי בתיק 1000, מומי משולם, ואז יעלה בדיוק, אמור לעלות הנושא הזה, למה זה נעשה במסירה לחוקר אדירם בפארק רעננה, ויש לזה סיבה שקשורה לאישורים, אישורי החקירה, מה היה מותר להם ומה אסור להם לחקור, אבל אחרי הפגרה תצטרפו אלינו באולפן הפתוח. הבנתי, חבל, הסיפור שלי היה יותר יפה. חלקנו. אוקיי, שאלה הבאה. מי השתמש בעדותו באופן תדיר בביטוי, לא זוכר, לא מופרך. לא זוכר, אבל זה לא מופרך. א', עד המדינה מומו פילבר, ב', עד המדינה ניר חפץ, ג', החוקר יואב תלם, ב', ארן לבאות. ד', ארן לבאות. אוקיי, נגמר לי הסוכר כאן. יעצור. מה אתם אומרים? אלמוגית, יהב, מה את אומרת? לאה, איפה כל חברי פורום קפה שפירה המומחים? טוב, טוב. יש כאן 1, 2, 3, 4, 5, 6 תשובות במכה אחת. פלורה, אלמוגית, עמיהוד, ישראל, לאה ויאנקל. כולכם צודקים, זה החוקר יואב תלם. בניגוד לאחרים שהם רק אמרו שהם לא יודעים, הוא כבר הבין את השיטה. הוא ידע שכשעורך הדין בן צור או עורך הדין ז'ק חן שואלים אותו שאלה, אז הם לא שואלים את זה באלמה. יש להם ביד עוד שנייה, הם יראו לו שהוא עשה את הדברים האלה. אז כל פעם ששאלו אותו לגבי עבירה כזאת או אחרת שהוא ביצע או אחרים ביצעו, אז בהתחלה הוא אמר לא זוכר, אבל כשהוא למד את הטריק הוא התחיל להשתמש בלא זוכר, אבל לא מופרך, כי הוא ידע שבעוד רגע יראו לו הוכחות שהנה כן זה ככה קרה, ואז הוא יגיד, הנה אמרתי לכם, זה לא מופרך. אז זו הייתה השיטה. זה בערך ככה, אם מינית את העד, אני לא זוכר שיניתי, אבל אני לא רואה בזה משהו רע. כן. זה כאילו, האם זייפת ראיות? אני לא זוכר שזייפתי, אבל אני לא רואה בזה שום דבר רע. אבל הכי טוב זה כשהוא מכניס את התשובה, אני חוזר על תשובתי הקודמת. כן. כי זה מזכיר כל מיני אנשים. חקירת פשעים. בוא נגיד, ההפך מחוקרי משטרה. כן, אני אמרתי שכמה מחוקרי המשטרה, אני מצטער שאני לא פוליטיקלי קורקט נחמד כמוך, אבל אמרתי שכמה מחוקרי המשטרה, החקירות שלהם נראו כמו שעומד על הדוכן כרגע חבר בארגון פשע, שחושש על חייו, ודברים שברור לנו שאתם זוכרים אותם, ברור לנו שאתם יודעים אותם, סתם לשם הדוגמה, פולינה. פולינה טענה שהיא לא זוכרת אנשים מסוימים שהיא חקרה אותם. עכשיו, מה זאת אומרת את לא זוכרת שחקרת מישהו? את ישבת לפני כן, במשך כמה זמן הכנת את החקירה.
נכנסת לתוך חדר החקירות, התאבקת עם אותו בן אדם במשך שעות, יצאת משם, סיכמת את החקירה של הדבר הזה, ואת לא זוכרת שזה קרה? תראה, אלמוגית יאב זוכרת את מי פולינה חקרה, כן. ופולינה לא זוכרת. עכשיו, מה שאני רוצה לחזור רגע לתלם, אחת הטכניקות שלו היה להגיד דבר והיפוכו כל הזמן. עכשיו, הוא ניגש, הגיע אבו עלי, אני החוקר הראשי, אני לוקח אחריות. החוקרים שלי מצוינים, אני אחראי על כל דבר, ואז לאורך כל החקירה, הוא השיל מעצמו אחריות על כל שאלה ושאלה. זה תשאל את החוקר הזה, זה תשאל את החוקר הזה, אבל אני לוקח אחריות, אבל תשאל את החוקר הזה, אני לא יודע, תשאל את החוקר הזה. זה בדיוק ההפך מלקחת אחריות. נכון, תן להם דברים נוספים, הוא לא ידע את חוקי המעצר, פעם אחרי פעם. כן. שואלים אותו, תגיד, אתה יודע שזה אסור, אסור להשתמש דוגמה בבני משפחה כדי להפעיל לחץ. לא, לא שמעתי, חדש. אבל זה לא אומר שזה סביר, מעניין, כאילו, זה לא מופרך. סגן ראש אגף חקירות ומודיעין במשטרת ישראל, דרגת תת ניצב. הוא עמד בראש התיק, והוא לא יודע את החוקים ואת התקנות של, שמגיעות כן. לזכויות הנחקר וזכויות החשודים. שאלה הבאה. טוב, שאלה הבאה. איזה שאלה אנחנו עכשיו? 12. טוב, נשאר לנו עוד ארבע שאלות. כל הכבוד, עניתם מהר. עוד ארבע שאלות, ונשאר לנו רבע שעה, אנחנו נספיק את זה. אוקיי, מי הוא פליקס כהן? עכשיו אתם לא תוכלו לראות בפנים שלי את התשובה, כי אין לי מושג. א', סמנכ"ל הכספים של יורוקום, ב', אחד מנהגי ראש הממשלה, ג', מנהל התחזוקה בבלפור, ד', רואה חשבון של מילצ'ן. נו, נראה אותך. אני מניחה שאם אנחנו יודעים עליו, זה כנראה נהג. כי נהגי... לא. כן, הצופים. הוא לא נהג דווקא. אוקיי. אתה כבר נתת תשובה. לא אמרתי. עזרת שביטלת תשובה. אחת ביטלתי. מה שבטוח הוא לא הופיע כנראה. טוב, יש כאן את לאה תואה, את גלי רביב תואה, שתי אומרים זה הרואה חשבון של מילצ'ן, אבל מי שצודק הוא אלי RSBI. שוב אלי, זה סמנכ"ל הכספים של יורוקום. כן. אז אני אסביר. הוא היה עד מספר 7 או 8, כך שזה היה לפני... עידנים. עידן ועידנים. זה היה לפני העדות של ניר חפץ, עוד בנובמבר. הייתה עדות קצרה מאוד יחסית, על נקודה אחת מאוד ספציפית. מה חשוב? הוא היה מנהל הכספים של חברת יורוקום. יורוקום הייתה החברה הפרטית של שאול אלוביץ', שהחזיקה את המניות ב-YES, והיא למעשה מכרה אותם לבזק. הטענה שכתב התביעה זה שבזמן אישור עסקת בזק YES, אלוביץ' היה מאוד לחוץ כי לא נשארו כספים בחברה ביורוקום, והוא היה חייב את הכספים האלה להחזיר לגבות כל מיני אגרות חוב ודברים כאלה. והתביעה הביאה אותו, אבל מה לעשות? הוא ישב על דוכן העדים ואמר, בתקופה הזאת לא היה שום לחץ, היינו במצב כספי מצוין, רק הצרות התחילו שנה, שנתיים אחר כך. נכון, כשהתרסק על אביאן עמוס, משהו אחר בכלל לא קשור, וזה מה שגרם לי לפגיעה בקבוצה. נכון, כן. אבל אז, הוא אומר, מבחינה פיננסית, המצב שלנו היה איתן, היינו מצוינים, לא היינו צריכים כרגע את ביטול ההפרדה המבנית כדי לקבל כמה... לא, עסקת המיזוג, עסקת בזק יס, כן. ביטול ההפרדה המבנית. כן. ובעצם, הרי התזה באה ואומרת, בזק, שאול אלוביץ' היה חייב את הכסף, בגלל זה הוא דחף לביטול ההפרדה המבנית כדי לקבל את אותו החזר מס של 700 מיליון שקל, כדי שזה מה שהוא היה צריך כרגע. הם ציו סיטואציה, הם ציו מניעים. לתקן, לא ביטול ההפרדה המבנית, כי זה בא הרבה אחר כך, אבל לא ניכנס לזה היום, זה פורים. זהו, אני אמרתי אולי בסוף שאלת בונוס, לעשות כאן, לשאול מה ההבדל בין הפרדה תאגידית למבנית, ומי שיצליח יקבל מאיתנו סוף שבוע בבית מלון באילת. כנרת הצליחה ללמוד את זה, ואז היא הצליחה לשכוח את זה, אז כאילו לא נחמיד יותר מדי. היא אמרה פשוט, עד שהצלחתי להבין, ואז כאילו הצלחתי להדחיק. אוקיי, לשאלה הבאה. תעלו לנו את השאלה, לאיזה מהעדים לא הביאו... אוקיי, סליחה שאני צוחקת. זה לא מצחיק. לאיזה מהעדים לא הביאו את אמו או אמה בת ה-80 לחקירה? א', דוד שרן, ב', שלמה פילבר, ג', עמיקם שורר, ד', איריס אלוביץ'. אם לא הבא שאלה היא למי לא הביאו. למי לא הביאו, כן. את אמא של מי לא עצרו? התשובה כאן, יש לנו, יקיר אומר, תשובה ב', שלמה פילבר, גיא אומר, עמיקם, ולאה גם אומרת פילבר, כמובן, לאה ואלמוגית ואלי, שכרגיל עונה ראשון, לא, אילן צעידי עונה ראשון הפעם,
שלמה פילבר, אמא שלו, לשמחתו הרבה, בתוך שלל ההתעללויות שעשו בו במשך חודשים ארוכים, ברשות לניירות ערך, ואחרי זה ששמו אותו בבית, במצב הרבה יותר גרוע מאשר הציץ, מנוע מכל פעולה, וכל יום מכפישים אותו בעיתונים עם עוד אגדות ועוד סיפורים ועוד הדלפות, ומראים לו איך התיק שלו נתפר ואיך הוא הופך להיות אויב העם. אז הוא היחיד שלא ביצעו מולו את הדברים האלה, אמא של דוד שרן, אמא של עמיקם שורר, עמיקם שורר היה סמנכ"ל בבזק, ואמא של איריס אלוביץ', שהיא אשתו של שאול אלוביץ'. שלושת האימהות, אחת בת 80, אחת בת 82 חולת סרטן, ואחת בת 85, לא היה להם שום קשר לאירועים האלה, אחת נחקרה כששואלים אותה על התו נכה שלה, קצבת ביטוח לאומי. אחת קצבת ביטוח לאומי שלה, וכולי וכולי. לא הייתה שום סיבה לקחת אותם ללהב 433 ולהכניס אותם לתוך חדר החקירות, מלבד לחץ על הילדים שלהם. יכלו לבדוק את החשבונות בנק שלהם, יכול לעשות כל הכישרושים ואת כל הדברים שהם רצו, בלי להביא את הנשים בנות ה-80 לחדר החקירות. אבל זה היה רק עוד מהלך אחד מבין אלפים שבוצעו באופן לא תקין במהלך התיקים האלה, וזהו, זה המצב. ורק להעיר שיקיר גרוסנר היה, טוען שהוא היה הראשון שענה, יכול להיות, אז אנחנו מעבירים פה בדיליי. דוד שרן, רק נציין שזה היה במסגרת תיק 3000, נתניהו כלל לא חשוד בו, אבל כשהוא בא לחקירה בתיק 4000, זה היה עוד עמוק בזיכרונו. ואני רוצה רק לתהות, למה לא הביאו את אמו של פילבר, ייתכן שהיה לה דרכון אמריקאי, ואני הייתי מאוד שמחה אם היו נופלים על מישהו שיש לו אזרחות נוספת, ככה שאפשר באמת... לא יודע אם זה היה מפריע. להתעסק איתם. אוקיי, שאלה הבאה. גם, רגע, באמת, יקיב גרוסר באמת היה הראשון. אלמוגית כותבת לנו על פילבר, אפילו מנופים אחרים שנזכרו זה מכבר בכל ענות חלושה. אנחנו יודעים שהבן שלו נפתחה נגדו חקירה משוגעת פשוט. הוא היה בשירות המדינה בארצות הברית, קראו לו לחזור לארץ, עצרו אותו על גרם המדרגות של המטוס, כאילו איזה עבריין גדול. והנה עכשיו נגמרה החקירה של שלמה פילבר, אוף, נגמר התיק של הילד. ההר נגמר בפחות מאחבר. פשוט סחיטה באיומים, מסעות של סחיטה באיומים באופן סיסטמטי נגד הנחקרים בתיק הזה. כן, אפרופו זכויות אדם. אני פשוט כל כך מזעזע, אתם יודעים, אני חורק קצת מהפורמט ומהזה, אנחנו כל הזמן עם ההפגנות האלה. ובאמת, אנשים טובים, טייסים, משלמי מיסים, כל מה שתרצו, הכל בסדר. אני בז למסר, בסדר? בז למסר. בז למסר שלהם, כי האנשים האלה במשך שנים, הם אלה שמגנים על המערכת, הם אלה שכרגע מגנים על המערכת. המערכת היא זאת שיצרה את זה. אני חוזר על הדבר הזה, השופט עמית, שעכשיו חס וחלילה, אם לא ישונה שיטת הסניוריטי, אמור להיות נשיא בית המשפט העליון, כתב בכמה פסקי דין שלו, שהנושא של הגנה מן הצדק חרג מכל גבולות. זה מפריע לו לנהל את הדיונים שלו. אנשים כל דיון ודיון, לטענתו, יש הגנה מן הצדק. במקום לבוא ולהגיד, בכל דיון, בכל חקירה וחקירה, אנחנו מגלים שהפרקליטות והמשטרה מבצעת עבירות, מבצעת פשעים, עוברים על החוק, על זכויות הנחקרים, על זכויות החשודים, ובמקום לבוא ולהעניש כמה מהם, להגיד, אתה עשית עבירה, עכשיו אתה תעמוד לדין, והראיות האלה יזרקו לפח, ואז פעם, פעמיים, שלוש ייגמר, ויתחילו להתיישר. אבל במקום זה מה קורה? כל משפט מתנהל כאן, הם עושים עבירות על ימין ועל שמאל, מגיע פסק דין של 80 אנשים, של 80 עמודים, בתוך 80 העמודים, שמים שורה אחת, שאומרים, נו, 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 לא יפה מה שעשיתם, הראיות מתקבלות, הוא חוזר למשרד שלו לקבל את הדרגה שהוא מתקדם קדימה הלאה, ומרימים שמפניה, כי הצלחנו להרשיע. אז הנה שאלה באמת לשניכם. כולנו יודעים, זה עניין ידוע, שכשמשטרה שומעת שנעשית עבירה, היא חייבת לחקור אותה. עכשיו, יושבים שם שוטרים, יושבים שם חוקרים שעשו את העבירות והחברים שלהם. אנחנו שומעים, כל מי שעוקב אחרי המשפט שומע שנעשו עבירות, כולל השופטים, למה המשטרה לא חוקרת? אנחנו רואים פה הסתה יומיומית מצד בכירים, אנחנו רואים פה קריאות לסרבנות, אנחנו רואים פה קריאות למרד, אנחנו רואים פה חסימות כבישים שלא היו מאפשרים בשום מקום אחר,
אנחנו רואים פה הרבה מאוד דברים שלאחרים לא היו סולחים עליהם באותו דבר, אבל את חייבת להבין את זה, זה אנשים אחרים. אנשים אחרים. מדובר באנשים אחרים. זה לא אותם אנשים. מה שמגיע להם, זה לא מה שמגיע לנו, יש להם זכויות אחרות. לשאלתך, יש מחש, הם אמורים לחקור את המשטרה, אבל מחש סורסה, ואפשר לשמוע על זה ממשה סעדה, וצריך גם מחפ, מחלקה לחקירת פרקליטות, שזה אין היום. צריך, זה בדיוק הצעת החוק של משה סעדה, לא ניכנס לכל הפרטים, אבל זה בדיוק מה שקלו שם. אבל אני חשבתי שמחש נעלמה, עד שגיליתי שתפסו איזה קצין משטרה בכיר שנתן סתירה בשומר חומות. בשומר חומות באחת ההתפרעויות, וכל מחש עליו עוד טרחו לערער על הפסק דין שזיכה אותו. על זה מדמית הבדין. אז יש מחש. אבל תבינו, זה שוב מה שמדהים. יש כאן נער ערבי שהיה במהלך התפרעויות, שומעים את ההקלטה שהוא אומר להם, אני לא אחזור על המילים הקשות והכללות, שהוא מאיים על השוטרים, והוא מבטיח להם הבטחות שמה יקרה להם היום, והוא קיבל סתירה. ואיך מחש מזדעקת? פה אנחנו רואים עבירות שיטתיות, אנחנו רואים החדרה של רוגלות לתוך טלפונים, אנחנו רואים מעצרים של בני משפחה ללא שום חשד. אנחנו רואים כאן חדירה למרחב הייצוג בין עורכי הדין לבין הנחקרים. אנחנו רואים פה דברים, תגידי לכל חשוד עכשיו, מה אתה מעדיף? שיחדרו לך עכשיו לטלפון ויעתיקו אותו בצורה לא חוקית או שתקבל סתירה? איפה הזכויות שלך יותר נפגעות לפי דעתך? אבל אף אחד לא יבוא ויחקור את אותם אנשים. יש כתב אישום על שפי פז שהיא אמרה למישהו, תמשיכי ככה, תחטפי מכות, בלי לאיים עליה שתחטוף מכות. אז שם אנחנו בחקירות האלה, בוצעו עבירות פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם, ואם באמת כל כך חשוב להם, זכויות הנחקרים וזכויות החשודים, כמו של אותו נער, שבמהלך התפרעות, עכשיו שם הטענה של השופטים הייתה, שזה לא היה כזה חריג ההתפרעויות, למרות שהיה שם ירי, והיה שם זריקת אבנים, והיה שם לחץ, והיה שם זה. אוקיי, אז מה עם אותם חוקרים שנמצאים עכשיו בלהב 433? איזה לחץ היה עליהם? ישבו, הכינו את החקירות מראש, מתייעצים, מדברים, והשטח הסטרילי שלהם משם יוצאים בערב לאישה ולילדים הביתה. זה בדיוק מה שהפריע לי בחקירת אלאור עזריה. בן אדם לקח, חייל צעיר לקח איזושהי החלטה של אולי חשב שהיא גורלית, ואז ישבו שנה בחדר סטרילי, כל המומחים למשפט, ודנו מה הוא היה צריך להחליט ב-11 שניות האלה. נכון. שאלה הבאה. אוקיי. כמה פעמים אמרה דנה נויפלד במהלך עדותה את צמד המילים לא זוכרת? א', לא יודעים, ב', לא זוכרים, ג', כ-450 פעמים, ד', עשרות פעמים. מה אתם חושבים? גיא ספר. משה מלל ספר. בינתיים אני אזכיר רק שדנה נויפלד, היועצת המשפטית של משרד התקשורת, ברגע שהיא עלתה לעדות, היא אמרה, אותי, אל תשאלו על רגולציה תקשורתית, אני לא מבינה בזה שום דבר. אומרים פה עשרות פעמים. בוא נראה. לאה, רגע, בוא נתחיל מההתחלה. ישראלה שוסטר, דלת, עשרות פעמים, תשובה לא נכונה. גימל, ינקל, אתה חזק אתה, 450 פעמים, זאת התשובה הנכונה. ספרתם? זה יישמע לכם מופרך, אבל אנחנו ישבנו, יש הרבה עוד אנשים אחרי זה שענו גם כן את התשובה הנכונה, גימל, ועוד חלק התבלבלו ואמרו דלת, אבל אנחנו ישבנו ועשינו ספירה. ואני אקריא לכם, 30 פעמים, 32 פעמים, היא אמרה לא חושבת, 303 פעמים, היא אמרה, לא יודעת. זה מאות פעמיים, זה 350 פעמים היא אמרה לא זוכרת. מתוך כמה שאלות? מתוך שבוע וחצי בערך, שבועיים של חקירה. אבל יש לי חדשות טובות וחדשות רעות. החדשות הטובות שהיא כבר לא יועצת של משרד התקשורת. החדשות הרעות זה שיועצת של משרד הבריאות. מעניין אם היא לא מבינה גם ברגולציה של משרד הבריאות. אז היא היועצת המשפטית. אני מאוד מאוד חששתי, אם אתם יכולים לשאול את מושיק, אני לפני שהיא עלתה לדוכן, אמרתי, אם יש שחקנית שיכולה באמת להיות כאן, תשמע, היא הייתה יועצת המשפטית, היא חיה את הדברים, היא מכירה את הדברים. אבל היא לא מבינה ברגולציה. ואז היא מגיעה לדוכן, והיא אומרת, 303 פעמים לא יודעת, 450 פעמים לא זוכרת, 32 פעמים לא חושבת, היא טוענת שהיא לא מבינה כל כך ברגולציה, והיא היועצת המשפטית של משרד התקשורת. כן, אתה יודע מה, תראה, זה משהו מוזר, אתה מכיר את כל המסמכים האלה שאנחנו רואים שהם מצוזרים, הכל מחוק, ורק נשארת איזה 2-3 מילים?
ככה נשמעת העדות שלהם. כאילו, הם שואלים אותם על אירוע מסוים, הם לא זוכרים שום דבר מהאירוע, הם לא זוכרים שהוא היה, הם לא זוכרים מי היה בו, הם לא זוכרים מה נאמר בו, ורק איזשהו דבר אחד הם זוכרים ב-100%. שאלה שהם לא זוכרים מי היו בו ומתי זה היה, אמרו שנתניהו השם נניח. זאת אומרת, זה שתיים-שלוש מילים. היא אפילו לא פגשה את נתניהו. זאת אומרת, זה מדהים. לא, לא, זה היה אנלוגיה. כן, כן, לא, את צודקת. אבל אני אומר, השם נתניהו כמעט לא עולה בעדויות האלה. הוא לא מעורב. אבל היא כתבה לו את מסמך ניגוד העניינים. כן, לא רק זה, היא גם כתבה לו בכתב ההתנאה, שאחרי זה מתלוננים עליו. היא כתבה אותו. אבל לא היא נפלה. אבי וייס כתב לה את מכתב הניגוד העניינים שלה. כן. רק שלא קיבלה אותו. טוב, השאלה האחרונה שלנו היא שאלה גם שתעלה כסקר. אוקיי? אז נשמח שתענו עליה כסקר. בבקשה. מי הראשון שהשווה את תיק 4000 לפרשת דרייפוס? א', אבי וייס, זה היה חלק מתשובת פאנל בשביעי לראשון 2019, יש תמונת מסך, לא הייתם צריכים לשים את זה, זה היה לחברים בפאנל, אוקיי. אז אבי וייס, אלי ציפורי, פרופסור טליה איינהורן, אביעד גליקמן. אני אומר גליקמן. ברור, הרי... אני יודעת מי היה מבחינת העיתונות דרייפוס האמיתי. אדם ורטה שצעק על הילדה שהתעוללה עליו התלמידה. כן, כן. הוא דרייפוס. כן. אתה יודע איך הם קראו לילדה? פשוט לא יאמן. אווה בראון של מיכאל בן ארי. אין גבולות. אין להם גבולות, ולא היו להם אף פעם. נו, אני בטוח שיש תשובות. אוקיי, בוא נעלה בינתיים את ה... 51% ענו אבי וייס, 31% ענו אלי ציפורי. בוא נעלה רגע את התמונה. עריכה שם, חדר עריכה, בוא נעלה את התמונה ששלח... או, הנה. זה אתר טלקום ניוז של אבי וייס, ואני חייבת להגיד לכם דבר אחד. אבי וייס, מצאנו אותו כמה שנים לפני המשפט, בפורום קפה שפירה. הוא בהתחלה נשמע לנו הזוי לגמרי. לאט לאט התרגלנו והתחלנו לסמוך ולתת בו אמון. ולאורך כל המשפט, זה כאילו המחזה שמה שאבי וייס אמר לפני שהתחיל המשפט בכלל. פשוט לא יאמן, אי אפשר היה להאמין לזה בהתחלה. מי היה יכול להאמין לזה? ואני אציין גם שהרבה פעמים מביאים לנו... כאילו לסתור אותנו, מאמרים קודמים של אבי וייס, שהוא כתב ב-2017, בתקופה שעוד לפני שהחל המשפט. ושם גם הוא הוטעה לחשוב שהיו שם דברים מאוד לא בסדר. אחר כך, כשהוא אבי וייס הוא איש של מסמכים, וכשהוא ראה את המסמכים שלא היו בידיו ב-2017, הוא הבין את מהות השקר. ואז, בתחילת 2019, כמו שאתם רואים פה, הוא חשף את זה, כשהוא, גם כשפילבר מונה לעד מדינה, הוא כתב מאמר, שלמה פילבר, עד מדינה, הצחקתם אותי, והוא באמת לאט לאט גילה את האמת, הוא גם חשף אותה בפני אלי ציפורי, אלי ציפורי ידע ועסק בזה בעבר, אבל אבי וייס נפגש איתו, באמת שני האנשים היקרים האלה, שבאמת עושים עבודת קודש, אלי עם הבלוג שלו, אבי עם האתר שלו, וכל המוני המסמכים שהוא אוסף, מגיע להם, באמת, תודות גדולות מכל אזרחי ישראל על כל העבודה שהם עושים, ואנחנו באמת מריעים להם. ואם אנחנו כבר מחלקים קרדיטים, אז רק שנייה, תן לי להחמיא לך. אם כבר מחלקים קרדיטים, צריך גם לקחת בחשבון את פרויקט 315, שזה פרויקט מדהים. הם יצאו לדרך כדי לגלות את האמת בקשר לכל החרטה הזה של ה... של הסיקור החיובי, הוא עשו עבודה מקצועית שלא רק שהפרקליטות לא עשתה אותה, היא בכלל לא חשבה שהיא צריכה לעשות אותה, ומאז הם התחילו לחשוף עוד ועוד דברים, במיוחד שהם צריכים שקדנות לעבור על מסמכים, וכמובן הם פרשנים קבועים באולפן הפיתוח של כנרת בראשי. ותשמעו, יש כאן חברים, יש כאן 10-20 איש, 10-20 איש במדינת ישראל, שלהם אתם חייבים את האמת, כי כשאנחנו רואים את, כשאנחנו שומעים מה נעשה בבית המשפט מילה במילה כפי שהוא מועבר מהאולפן של כנרת בראשי, ואז רואים מה נאמר בתקשורת, זה כמעט תמיד 180 מעלות ההפך מהאמת, ולא מדווחים את הדברים הסנסציונים שמתגלים שם. לכן רק בזכות 10 או 20 האנשים האלה
אתם נמצאים כאן והמונים יכלו לענות על החידון הזה, שבתכלס אתם חושבים שאולי הוא קל, אבל צריך להתמצא בשנתיים כמעט של שידורים, כמעט יום-יום, ואת זה אתם עשיתם בקלות, בגלל שאתם עושים את זה, ולא היינו יכולים לעשות את זה. אף אחד מאיתנו לא היה יכול להיות כאן. למעשה, אם לא האנשים האלה, אנחנו היינו עכשיו כנראה רובנו ברחובות מפגינים למען השיבוש. כן. ודש לידי המאממת, דש את... נכון, מאלמוגית. אז כן, אני קודם כל חייב להסכים מה שאת אומרת, הפרויקט של כנרת בראשי עוזר מאוד לשקף את מה שקורה כרגע בתוך בית המשפט, ואחרת הציבור לא היה מודע לזה, אם באמת היינו מסתמכים על הדיווחים של גליקמן וחבריו, אז כנראה היינו בטוחים שהמשפט הזה עוסק במגנומטרים, או במגנומטרים בהר הבית, או בשרה נתניהו, או כל מיני דברים כאלה. כי זה מה שבחרו. אבל אני רק רוצה לסכם ולהגיד שבאמת, חוץ מאותם 10 אנשים, יש את אלפי האנשים ש... מפיצים את האמת. שהם בעצם השגרירים, הם בעצם הכוח. אנחנו יכולים לבוא ולהגיד את הדברים שלנו ולספר את מה שאנחנו יודעים, אבל אין לנו את ה... אנחנו לא מופיעים בערוץ 12, אנחנו לא מופיעים בערוץ 14 בחדשות. לא, 14... 14 יותר, אבל כן. במה וגם גלי ישראל. נכון, לגמרי. אבל הכוונה היא שהאנשים האלה, האלפים האלה שעוקבים אחרינו באופן קבוע, ויודעים את הדברים לעומקם של דברים, הם השגרירים, אלה שהולכים לדבר אחרי זה בארוחות שישי. זה מה שאנחנו רצינו להראות פה, שהציבור יודע וציבור מכיר עכשיו. זה אפשר לראות בערוץ 12 דבר אחד, ואפשר לראות גם בערוץ 14 את הפרשנות של מושיק או של גיא. אבל רק מי שעוקב יום-יום אחרי המשפט, יודע מה האמת בלי תיווך, וזה מאוד מאוד חשוב. וזה מה שאתם עושים, ויש... לפחות 20,000 מכם בכל שידור בסוף כל יוממה, ואתם שגרירי האמת היחידים שאי אפשר להטעות אתכם ואי אפשר לבלבל אתכם, כי אתם שומעים מילה במילה מה שקורה בבית המשפט, וכנרת צריכה לקבל פרס פוליצר על המיזם החדשני שלה, פרס פוליצר זה לעיתונות, נכון? אני יכול להגיד לכם שבכל כל עכשיו אנחנו צריכים כבר לסיים, אבל... טוב, לא משנה, אנחנו צריכים לסיים, אומרים לי כאן באוזניה. אז רגע, אז שאלה אחת לפורים, כאילו, היא שאלה גם מצחיקה וגם נכונה. מתוך 30 וכמה עדי תביעה שעלו עכשיו... 40 וכמה. 40? 40 וכמה. כמה אחוזים מהם הפכו לעדי הגנה? זרקו מספר. בעל כורחם. רגע, זרקו מספר כמו שעשו בחקירה של הדס קליין. 65, 35, 70, 30, 90, 10%. לא, אני לא יודעת, אתם חייבים לשמוע את הקטע הזה, אנחנו נעלה את הקישור. אפשר בסיום האירוע להראות את הקישור שם? זה 5 דקות של באמת קומדיה טובה. מה הם עונים? אז אני אומר, אז כנרת, באמת המיזם שלה, הוא ראוי לכל הערכה, ואנחנו צריכים שאנשים ימשיכו ויתמכו בו. ויש לזה השפעה אדירה, היום אני חושב על התודעה בישראל. לגמרי, וגם צריך לציין את אלי ציפורי ואבי וייס שפתחו גם מיזם חדש, זאת אומרת, אבי צפה וחקר את כל מה שהולך להיות במשפט, ועכשיו הוא גם מסכם אותו, ובמובן מסוים גם מפרש אותו, כי הוא יודע מה קורה, ויש לו גם את הנטייה הזאת, הוא יודע תמיד מה יהיה עוד, ואז הוא רומז את זה, תמיד הוא משאיר אותך על הנקליף. אז יש תשובות על האחוזים? הרוב 100%, הרוב 100%, רק על מוגית צדקת, 315%. אז אוקיי, תודה רבה לכם, תודה רבה לכם שהייתם בחידון הזה, אבל יותר תודה רבה לכם על זה שאתם נציגי האמת, שאתם משקיעים 3 פעמים בשבוע, 8 שעות, להזין לכל הדיונים, ולדעתי זה מרתק, זאת אומרת, זה דרמה משפטית מדהימה. ורואים את התוצאות של זה כל פעם שאביעד גליקמן מעלה איזה ציוץ או איזה משהו, אנחנו רואים אתכם ביד מגיבים שם עם המון שכל וידע והבנה, ומנפצים לו את השקרים ואת ההנדסה שלו מיד איכשהו מעלה. זה כיף לראות את זה. ואם כבר, יש מחקר שאומר ש35% של מהחברה מפגינים בחוץ, אז הם יפילו את המשטר. אם רק 5% ישמרו את האמת וישארו אמיתים להם וימשיכו לומר את האמת שלהם,
המזימה הזאת תיכשל. אז עליכם בעצם כל האחריות, ואתם לוקחים אותה, צרפו עוד אנשים אחרים, ורק אם אפשר אני אבקש לסיום האולפן, תראו את החמש דקות האלה. תודה לעדי סבו שאיתנו כל הזמן, תודה לכל הצוות של האולפן של כנרת. לפרופסור טליה איינורן, לטלי גוטליב המדהימה. שעכשיו בכנסת, וטליה איינורן שעכשיו בקודש, תמר ארבל. ולעוד אמרתי 10-20 איש אחראים על האמת במדינת ישראל, לפחות בכל האמור במשפטי האלפים, ויש לי הרגשה שגם בדברים אחרים. אז תודה רבה לכם, שיהיה לכולכם חג פורים שמח, צאו, תחגגו. ותהנו, תודה רבה למושיק המדהים ולגיא הנהדר, תודה רבה לכם על שבאתם לאולפן ועל כל מה שאתם עושים. ועכשיו נראה את הסרט. עכשיו נראה את הסרט, שימו את הסרט, הכרחנו אותם, אמרנו בשידור חי. שימו את הסרט. ביי ביי. דעת המפתח בתיק 1000 היא גברת בשם הדס קליין, גם בנוגע אליה צץ בשבוע איזה ספין, היא מוטרדת, היא... עוקבים אחריה, כמו שעוקבים אחרי החוקרים של נתניהו, זה תמיד אותו ספין שהפרקליטות מגיעה לאיזשהו מבוי סתום, היא צריכה להסיט את האש ולדבר על איזשהו הטרדה של אילן ישוע או הטרדה של הדס קליין. עכשיו, הדס קליין הייתה עוזרת של מילצ'ן, ואחרי זה גם כן עוזרת של ג'יימס פאקר. היא למעשה הייתה, על פי הכתב האישון, מן המתווכת למתנות של נתניהו ובני משפחתו, שמפניות, התכשיט, אני תכף אחרי זה אדבר על התכשיט, אותו תכשיט, והסיגרים. ובכתב האישום, ראו זה פלא, מופיע סכום שקרוב ל-700,000 שקל ומפרט על חודו של שקל פילוח בין ג'יימס פאקר למילצ'ן, בין שמפניות לסיגרים על חודו של שקל. אני שאלתי את עצמי לפני 3-4 שנים, איך הם הגיעו לחישוב הזה? לא יכולים להגיע לחישוב הזה, גם הם שואלים את זה, לא יכולים. שניהם רכשו את השמפניות ואת הסיגרים משתי חנויות בהרצליה של חינאוי, זה לא רלוונטי, אבל הם קנו את כל הכיף התצרוכת הזה גם לעצמם וגם לחברים. ואז שואלים את הדס קליין בחקירה שלה, ודרך אגב היא מהטון של החקירה היא מתאבת את בני הזוג נתניהו, במיוחד את שר נתניהו. אני, אתה יודע, צריך לפצח את זה, מה האינטרס שלה, אבל מורגשת שם טינה ממש תאומית, שמחה תאומית. וזה דרך אגב שכל אלה מסביב של נתניהו במעגל השני, זה השורש של הבעיה. תאוב, כן. קנאה. יכול להיות. ואז החוקר שואל אותה, שימו לב, אז שאלתי ורשמתי, את יכולה לתת איזשהו הערכה גסה על החלוקה בין התצרוכת הפנימית של התצרוכת של מילצ'ן? עוד פעם, זה קצת קשה, אז היא אומרת... אלי, תשתדל לא להסביר עם היד של המיקרופון. כן, אנחנו מנסים לחשוב. אז הוא אומר לה, אני אגיד לך משהו, אני רוצה, גם אם אנחנו רוצים לייחס בצורה אמיתית, תגידי לי איזושהי כמות, אני אגיד לך, נגיד, הוא אומר לה, 50-50, זה מוגזם? הוא זורק לו הערכות. תגידי, 50-50, 50% לבני המשפחה נתניהו, 50% זה נכון? היא שואלת אותו, 50%? כן, אז היא אומרת לו, לא הייתי אומרת, לא יכולה לדייק, אבל הייתי אומרת, זה קצת יותר גבוה בצד שלה, של שר נתניהו. אצלנו, אצל מילצ'ן, זה קצת פחות. ואז היא אומרת לו, בוא נאמר 70-30, זורקת. היא לא יודעת, כן. אז הוא אומר לה, 70-30 כזה? ואז היא אומרת לו, אבל אתה יודע, זה לא מתמטיקה. אני לא רוצה להתחייב למשהו באמת, באמת, אני חוששת מזה. הוא לא ממשיך ללחוץ עליה, החוקר, אז אנחנו בסך הכל שום פעם, הוא אומר לה, אנחנו מנסים לקמת, להגיד, אנחנו אומרים, 65-35, אתם מתחילים ל-50-50, 70-30, ואז הוא אומר לה, זה בגדול שני שליש, אז היא אומרת לו, נכון. ואז הוא ממשיך ללחוץ, סך כל השמפניות שקניתם, שליש היה נשאר, שני שליש לנתניהו, נראה לי, היא אומרת לו, נראה לי שזה נקרא שוליים. לא, בערך 35%.
והוא ממשיך, הוא ממשיך, זה ממש שיח מדהים של ה... שמש שיח... כן, שמש שיח של הדס קליין, כן, פרודיה קלאסית, ואז היא אומרת לו באיזשהו שלב, אתה יודע מה? בוא נעשה 60-40. 50-50, 70-30, 65%, 65%, ואז היא אומרת, 60, זה נראה לי בערך. אז הוא אומר לה, כן, אני ארשום, ואז היא אומרת לו, היא פתאום היא נסוגה, אני מפחדת. היא אומרת לחוקר, אז הוא אומר לה, אני ארשום את זה פה. תרשום שאני מפחדת, היא אומרת לו. ככה אני, היא אומרת לה, להעריך את זה, אני רושם. היא אומרת לו, אני לא יודעת להעריך את זה. תקשיבי, היא אומר לה, אני רושם, אני רושם את זה. את לא יודע, אומר לה, היא אומרת לו, זה נע ונד. תסתכלי, תסתכלי, זה ממוצע, היא אומרת לו. מה אתה הולך לכתוב, היא שואלת אותו? לא, מה שאת אומרת, שהוא שר, שוב פעם הוא חוזר, הוא אומר לה, אפשר לשנות את זה ל-60-40. בסופו של דבר, נמאס לה, והגברת קליין אומרת, לא, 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 לא יודעת, תראה, שקשה לי, לכתוב שקשה לי להעריך, שקשה לי, אומרת, מדגישה את זה, שקשה לי מאוד להעריך, כן, קשה לי מאוד להעריך, וככה זה מסתיים. זה השיח בין גברת הדס קליין לבין החוקרת, שאי אפשר לקמת את זה על חודו של שקל, אבל מישהו קימת את זה על חודו של שקל. זה אנשיה, או ליעד בן ארי ואנשיה, כזה, לתקף את זה שהם יודעים בדיוק כמה נתניהו קיבל, כאילו הדס קליין שלחה את השליח או את הנהג של נתניהו עם תעודת משלוח, ונתניהו, שרה נתניהו חתמו עליה, זה הרי משמעות.